חודש כולם, ואיזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים עוגה מטורפת. בחול היא מאוד נפוצה ונקראת pull me up cake. אני קוראת לה העוגה הנשפכת. תחושה שיש תירמיסו עם פסים פסים של קפה, ומעל קרם מסקרפונה נשפך. נראה לי ששכנעתי אתכם להישאר ולצפות. בקערת המיקסר נשים 3 ביצים ונתחיל בהקצפה. ברגע שמתחיל להיווצר קצף, נוסיף כוס סוכר בהדרגה. נמשיך להקציף עד לקבלת קצף בהיר. נוסיף 200 גרם שמנת חמוצה, כוס שמן וכפית תמצית וניל. נוסיף כוס וחצי קמח ונערבל על מהירות נמוכה עד לאיחוד. נוריד את כל הקמח מהדפנות בעזרת לקיקן ונערבב בתנועות קיפול. העברתי רבע מהתערובת לקערה חדשה והוספתי 2 כפיות נס קפה שמעולות ב2 כפות מים. נערבב לאיחוד. נעביר מחצית מתערובת העוגה לרינג בקוטר 18 שמרופד בנייר אפייה. מעל נוסיף את תערובת הקפה ומעל את החצי שנותר. בעזרת כפית מערבבים את התערובת לדוגמת שיש. שימו לב לא לערבב יותר מדי. נעביר לתנור שחומה מראש ל-170 מעלות כ-50 דקות עד שקיסם שננעץ יוצא עם פירורים לחים. נעבור לקרם. בקערת המיקסר נשים 250 גרם גבינת מסקרפונה ונערבב מעט עד שהיא נפתחת ונהיית נוזלית יותר. נוסיף 50 גרם אבקת סוכר וכפית תמצית וניל ונערבל. נוסיף 500 מיל שמנת מתוקה ונמשיך להקציף עד לקבלת תערובת במרקם יוגורט. כזאת. שימו לב שאתם לא מקציפים יותר מדי, המרקם פה חשוב מאוד. נעבור להרכבה. ברגע שהעוגה התקררה מיישרים ומוסיפים מעל סירופ סוכר. מניחים מסביב שקף, אפשר למצוא שקף בחנויות שמתמחות באפייה, ומדביקים חיצונית עם דבק סלוטייפ. שופכים מעל העוגה את קרם המסקרפונה ובעזרת מרית מיישרים. מוסיפים מעל אבקת קקאו וטאדאם! קבלו את העוגה המושלמת הזאת ובואו נרים את השקף. שימו לב שלוקח לקרם כמה שניות לרדת למטה. וכמובן, בואו נראה איך היא נראית מבפנים. אימאלה, קבלו את הפסים המושלמים האלה. טוב, אני מעולפת. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות מה הייתם רוצים לראות כאן בסרטון הבא. ונעבור לחלק האהוב עליי, למבחן הטעימה.